עוד יודע מה יש שם. הייתי גם פעמים שם. שיבואו יהודים לישראל, שיהיו תורמות למדינת ישראל, הייתי שם בשביל לעבודה, לא... מה יש שם? אני לא מבין, אני עוד לא יודע מה יש שם. בניינים משנים של פעם, מה הם עוברים? הנה ים התיכון ידענו מותק שלהם. הנה אותו בסדר, ים סוף, ים המלח. לא יודע מה... אדם הלך לחוץ לתאילנד. כל המחלות שבעולם נמצאים בתאילנד. מה עשה שם בתאילנד? ראה את העצים, ראה את האנשים, תסתכל בטלוויזיה. מה הבעיה? בשביל מה אתה מצלמים את כל מה שיש שם? אם לך זה בחצי שעה, כל העולם מדבר לך. את המסע עלה להרים, עלית להרים, ועלית טוב. ועכשיו מה? ובאת המדליה שאתה הכי טוב בעולם שאתה להר זהר גבוה. טוב, מה עכשיו? יושב בבית. מה עכשיו? מה אחר כך? נותנים 5 דקות של כל הנאומת חזקו בו. אם זה חיים העולם, זה בקר הכתב, זהו חיים. מה אני רוצה לחוץ הארץ? מה אני בכל שיגעון הזה? בואו מה עשה להם? שמיטה. הם נוסעים לחתונה, אדם פרנסה, מעבודה הולך לעבוד. מבקר בבני אדם, עולים, משהו כזה, פרנסה עבודה. אז הלך 3 ימים, לטייל. מסתכל על המטוס, המזוודה והנעליים והחליפה והבגדים, לקנות לחוץ לארץ, זה עולה 10 מהכרטיס. מה זה, אנשים נוסעים לחוץ לארץ, מגיעים לעשות דבר כל יום? כולם שמחים וצוהלים. כאילו, קוראים את השמיים לזהר הסיני, לזה לא. לבית התורה. שמחים, מזוודות, כולם עשירים. זה חריג לחשמל, אני בקושי חי ונוסע לברה. כולם, כאילו, כל אחד תופס, כאילו, תופס את העולם. אז מה יש לו כסף? אולי חיי עולמים. עלתו הכסף תן חיים? לא יודע כלום. אנשים הולכים לקבל צדיקים בחוץ לארץ. ישועות ונחמות בישראל הצדיקים יושבים ככה, מה אנחנו לא בסדר? מה עשו להם? מה, בשביל ברחם, מה קרה להם? מה, אני לא מספיק לפדע עליהם? מה, צריך להביא כוח מחוץ לארץ לסדר ישראל? להביא יותר משוכלל, צדיקים שוכללים יותר, חזקים יותר, מה, אני לא עובד טוב? זה נשמע נובע, תגמיר, מה איתו? אבל בסלי, אברהם, יצחק ויעקב, רחל אמנו, לאה, רבקה, רחל, שרה, מה הייתה מהם? לא, שובתים בשביתת רעב, לא נתקרב, אנחנו עובדים. לעלות על המטוס, לנסוע ככה כנפי השרים, והמטוס באוויר, נוסע דוהר, ונחתים, מקום חדש, מקום אחר, עולם אחר, איזה אורות מעל המטוס. מישהו נוסע לניו יורק, תסתכל למעלה בלילה, כמה אורות יש שם. איזה אורות, איזה פנסים, איזה אור, הרבה חור. איזה הור, אין כלום, חושך ואפלה. בגלל הכסף שלו את הכרטיס, אז הם עושים איזה הור ועושים כאילו נהנו מכל הטיול הזה. כלום אין שום. למה לקחת נשים מפה? כמה בכי יש בשמיים לאותם הצדיקים שבאים אליהם לחוץ לארץ? כמה הם בענווה מתביישים בריבונו של עולם. ברוכים לקדוש ברוך הוא שלהם והוא לחוץ לארץ. אנחנו פה מערת המכפלה הנשמה שלנו. אנחנו פה בישראל, כל המערבים, מערת המכפלה, מה אנחנו עושים מחוץ לארץ? לבקר את המתים בחוץ לארץ, אין שם יהודים, אין שם צדיקים שמתים אחרי שנה, גלגלים, עצם בלוז, בגדר חולת מגיעה למערת המכפלה.